ברשות רבותיי היקרים והאהובים, הסוגיות הם פתח רבי יוסי בכבוד אכסניה ודרש. גמרא אומרת, גדול יום הגשמים, כי יום שנבראו בו שמיים וארץ, אפילו פרוטה שלא כיס מתברכת, צווה ערב שבת, בהוצאה מרובה, וצריך שפרוטה שלא כיס מתברך, ולא פרוטה, צריך הרבה הרבה אלפי דולרים יתברכו, כדי שיוכל לעשות הרבה דברים טובים, נכון? נכון, אתם רוצים רק פרוטה שיתברך? אני רוצה 100 מיליון דולר יתברך לי, למה יהיה לי הרבה שפע, נוכל לעשות הרבה מצוות. נכון, אתה מסכים? אני מדי מסכים. אז גם אתם מסכימים, נכון? אז יהי רצון ככה, יפתח לנו שערי שמיים, חוכמה, בינה ודעת, וגם הרבה עשירות עם יישוב הדעת, שלא נצטרך טובות של אף אחד. ובעזרת השם, יבואו מהר ימים שבני תורה יפרנסו לעמי הארצות. עכשיו בגלות והחושך, המרצס מפרנסים תמיד החכמים. אבל אחד מהמאפיינים של ימי הגאולה, ככה זו מתאימה בה, שתמיד החכמים יפרנסו לאוילם. ובעזרת השם מהר מאוד זה קורה, ישתבח שמולד. מלאכות של תורה בעזרת השם. פתח רבי יוסי בכבוד אכסניה ודרש. כתיב. אני לא כוסתי. תגיד חכם. כתיב לא תתאב אדומי כי אחיך הוא. לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו. רבי ישראל, מתי היו עם ישראל גרים בארץ ישראל ולא תושבים? אז בשעה שירד יעקב. נראה יעקב למצרים, כמו שאמר יוסף לגור בארץ בנו. אמר אצל פרעה שם שהגיע יעקב מיוסף. מה הדברים כאן וחומר? ומה מישראל שלא קירבו את ישראל אלא לצורך עצמן? מניין לנו שכל מה שהמצרים קירבו את עם ישראל זה רק לצורך האישי שלהם? פסוק מפורש, ואם ידעת, אומר פרעה ליוסף, אם ידעת ויש בהם אנשי חיל ושמתם שרי מקנה, אני שואל לי, כלומר פרעה כל מה ששם אותם קירב אותם בשביל האינטרס. בכלל יש לדעת דברי הזוהר הקדוש. זוהר הקדוש אומר שאומות העולם קולטיבו דעבדין לגרמאיו עבדין. מה הפשט? כל טובה שגוי עושה לעולם, לעולם, לעולם הוא לא יעשה, הוא לא יעשה בלי אינטרס. אין מושג גוי שיעשה לשם שמיים. הוא לא מכיר את המושג לשם שמיים. למשל, תיתן לו שירות או יעשה לך משהו, חייב לגבות. אם הוא לא יגבה לך, לא כי הוא עושה לשם שמיים, כי הוא מצפה לטובת טענה אחרת. למשל, הוא יודע שעכשיו יש פרויקט ענק שאתה בדרך אליו, ואם הוא יתיידד איתך, אז יש לו סיכוי לקבל את הפרויקט. אז עכשיו שנתיים הוא יחניף לך ויעזור לך ויטיב איתך בכמה וכמה צעדים, כדי שמחר הפרויקט של איזה 100 מיליון דולר יגיע אליו. אבל אין דבר כזה שהוא יעשה לשם שמיים. הוא לא מכיר את המושג הזה. אצל יהודי, גם יהודי הכי רחוק, הוא בנוי ומבוסס גם קצת על ישמע. ביתר עומק, רוצים עומק יותר? שמעו מהלך. בספר הקדוש של צחיים מבואר, מהלך מאוד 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 חשוב. הדברים מבוססים היטב על דברי רבנו, למעשה בעל התניא, שהוא סידר את הדברים מאוד יפה, איך שרבנו בעץ חיים מביא אותם. לכל יהודי יש שתי נפשות. נפש אלוקית שמתה לכיוון האלוקות והטוב, ונפש חיונית, יסודית, בהמית, יש לה ג' שמות, יסודית, חיונית, בהמית, שמתה לכיוון החומר. עכשיו יש חילוק מהותי, יש כמה חילוקים, ניגע באחד. יש חילוק מהותי בין נפש יסודית, בהמית, נקרא לזה, של יהודי, לנפש בהמית של גוי. למשל, נפש של הגוי מבוססת, בנויה, על ג' קליפות הטמעות. מה זה ג' קליפות הטמעות? ענן גדול, רוח שערה ויש מתלקחת. מבוססת על ג' קליפות הטמעות, שענן גדול, רוח שערה ויש מתלקחת. היא מבוססת על המקום הזה. זה ג' קליפות טמעות שכתוב בזוהר או בספרי קבלה שאין בהם שום טוב ואין להם שום תיקון. אף אחד בעולם לא יכול עליהם. רק השם יתברך. נעביר גילולים מן הארץ והאלילים קורות יקרתם ורקו.
אחד ניסה להתעסק איתם ויצא בשם ועין, זה היה שלמה המלך. תפילה למשה, ביקש שלמה להיות כמשה, אמרו לו כתוב אל יושר דברי אמת. הוא ניסה לתקן אותם על ידי נשים, כספים וסוסים, להרבה לו נשים, להרבה לו סוסים וכסף זהב ולהרבה לו מאוד, והוא יצא בשם ועין. רק השם יכול עליהם, ומשם אומות העולם יונקים את כוחם. אמנם הנפש הבהמית של יהודי היא בנויה ומבוססת, היא בנויה ומבוססת על קליפת נוגה. קליפת נוגה היא קליפה, רק אוי לרשע ואוי לשכנו. פירוש, יש בה גם טוב ויש בה הרבה רע. בוא נגיד ככה, 90% רע ו-10% טוב. אז במה היא שונה מהגימל הקודמות? שהגימל הקליפות, היא נקראת גימל קליפות טמאות שאין בהן טוב כלל, 100% רע. זה 100% פסולת. אבל נוגה היא 90% רע, 10% טוב. גם יהודי שלעת אותה הוא מאוד רחוק מיהדות, הוא עוד לא שמר שבת ולא טהרה ולא אפילו דברים יסודיים ביהדות, כלום. מעצם העניין שהוא נולד לאמא יהודיה, יש בו את 10% טוב של קלי נוגה. למשל דוגמה, גמרא מפורשת, ג' סימנים בו מעזור החמנים בישנים גומלי חסדים. יהודי לא קשור למצבו ביהדות, בדת, עצם היותו בן לאמא יהודיה, יש בו את הנטייה הטבעית של רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. לא משנה מה גורם ואיך וכולי, זה כבר משמעות גדולה מאוד. כך גוי, הוא לא יודע לעשות חסד בלי אינטרס. זה בדיוק הנקודה. כל טיבו דאבדין, כל טוב שהוא יעשה, לגרמה ולעצמו יעשה. אם לא האינטרס שלו, מה פתאום שהוא יקדם מהלך? הגוי, הוא לא יכול לעשות שם שמיים. יהודי, גם הכי רחוק, אין דבר כזה שאין לו הוראת קבע. אין דבר כזה שהוא יראה מישהו תקוע בצד ולא יעזור לו. שהוא יראה מסכן ולא יגיש יד. למה? כי זה ממהות שלו. סיפר לי פעם רופא חשוב. דוקטור מוריס, אמר לי פעם שהוא עשה את אחת ההשתלמויות שלו ברפואה לפני הרבה שנים, היה בארצות הברית תקופה, הוא נוסע באחד הכבישים, הוא רואה תאונה קטלנית, רופא כבר בכיר, כבר כמה וכמה עם ניסיונות, אז הוא הוצא את האוטו וניגש להגיש עזרה, אמר לי אני מזהה בן אדם שאם אני לא מגיש לו עכשיו עזרה בעניין של דקה על השעון, אדם מת. תזמין אמבולנס עד שהוא יגיע, באדם מת, אני יכול עכשיו להציל. הוא בלי הרבה עניינים, הורדתי מייל, נשכבתי על הכביש, התחלתי לטפל באדם. לעשות לו ממש ניתוח שדה. אני מגיע לשיא ההצלה, אני מקבל ביתה. פורס, בא לו שוטר אמריקאי, אומר לו אתה יהודי? באנגלית. אומר לו כן, רק אתם יכולים לעזור. אומר לו סתלק מכאן, ממש סתלק, אני נוגע בו חצי דקה ומת. אמר לו, אם קורה משהו, אתה אחראי. אסור להגיש עזרה. מוצלנו בארץ ישראל, אסור להגיש עזרה? חובה להגיש עזרה. זה חוק, אתה רואה טעות בכביש, חובה לעצור, לרדת, אתה איש מדע, אתה רופא, יש לך יד התמצאות, קודם כל תראה שתגיש עזרה, מה זה? זה חוק. כי אצל יהודים במהות שלו יש לו טוב. אז קליפת נוגה, אמנם 90% מנה לא טוב, רע. אבל 10% טוב יש לו משמעות גדולה. ומכאן שורש להרבה עניינים, ובשיעור התניא בזמן לא דיברנו ברחבה, אבל אולי בהזדמנות תרצה השם, נפרק את זה לעוד הרבה הרבה פלחים, בנוגע אלינו. ולכן חשוב מאוד שאדם יפתח את הטוב שבו. אם כי זה גם קצת מחייב, ואני עומד להגיד כאן משהו שהוא קצת, קצת אטום, ומי שיקלוט, מי שלא לא נורא זה יבוא לדאוזן, אבל מי שיקלוט
זה פצצת אטום. אתם מבינים גם, דרך אגב, זה ממש דרך אגב, אבל חשוב מאוד, אתם מבינים כאן גם שיהודי יכול להיות 70 שנה בבית מדרש ולומד תורה, הוא עוד לא התקרב אפילו לשער החצר החיצון של הנפש האלוקית. הוא לא פעל כלום כל ימיו בנפש האלוקית. גם הטוב שלו שהוא עשה על האנשים, זה בא מהקליפת נוגה, מהנפש הבהמית, וזה מביל את הנפש. למה? כי הוא לא פיתח כלום במערכת האישית שלו, של נפש האלוקית. אז הוא עמד עם אינטרס, עם פניות, עם עניונים, וזה חשוב מאוד. זה לא משחק הדברים האלו. זה דבר עם הרבה הרבה כובד משקל, וחייב לקחת אותו בחשבון. אז אתה רואה שפרעה הוא לא קירב את עם ישראל לנעתו לטובתו. מה קרה עם ממשלת ספרד? הם היו בשפל המדרגה, קלטו את היהודים, עם ישראל רומם אותם, רומם אותם, רומם אותם לגבעים. חוכמה, חריפות, פיקרות, מה שעשו למענם, הופכו אותם למעצמה בינלאומית. הופכו למעצמה, נתנו בעיטה, קיבלו את המכה שלהם. אף פעם גוי לא יכול לעשות טובה לשם טובה. פעם פנה אליי, איזה גוי חשוב באמריקה. הגיע אליו איזשהו רגע של אור שלי, אומר את השם. וביקש לדבר, ודרך המתורגמן, המזכיר לחול שלנו, קיבל את השיחה והעביר אותה, והיה שיחת מידה. הוא דיבר איתו באנגלית, שאלתי אם אני אמון, אמרתי, למה לא, לקדש עם שמיים. מניתי לו, יש לי כמה וכמה מאומות העולם שאני מלווה אותם. מה זה בידי ביטוי? שהם שואלים בכל תנועה של הממשלת רב, ואני עונה להם, ומתקדש עם שמיים. והם מפתחים אהבה לעם ישראל. פעם היה לו כמה עניינים מאוד מורכבים, שהם זיכה אותי להצליח לקדש עם שמיים, ולסייע לו. עצות נכונות. ואז הוא שאל אותי, מה אני משלם? אמרתי לו, כלום. הוא לא ידע להבין את זה. רגע, כמה... לא, לא, מה פתאום? לא, אבל הוא לא יכול להכין את זה. לא מכיר מה זה מושג, לשם שמיים, מצווה. הוא לא יכול להכין את זה. יהודי הכי חילוני שיאכל חתול בכיפור, במחילה גמורה, במחילה, יש לו נשמה קדושה, חלק אלוקה ממעל. מי שהתלכלך אצל יהודי זה הקליפה החיצונית, כמו האגוז. האגוז התלכלך בבוס, בגדולים, מה שאתה רוצה. האגוז בפנים של הנקי, מי התלכלך הקליפה שלו? תפצח אותו, אתה מגיע לבפנים, פרי יפה, נקי, סטרי, אין בעיה. גם יהודי הכי רחוק, הנשמה האלוקית שלו פועמת בכל הכוח שבעולם. זאת ועוד, שמלבד שהיא פועמת וביתר שאת, יש בה עניין גדול בנוסף. והוא ייחודי מאוד. זה שלעולם היא לא מתלכלכת. אם מתלכלך זה רק הקליפה החיצונית. הניצוץ האלוקי נשאר מאיר וזוהר. מאיר כספירים. אז עוד פעם. פתח רבי יסי בכבוד אכסניה ודרכתי בפסוק לא תדע ודומי כי אחי חום לא תדע מצרי כי גראית בארץ שוב ולא דברים כל וחום אמה מצרים שלא קרבו את ישראל צורך עצמן שנאמר אם ידע דבש ואמן שחי סבת המסרים מקנה שלי כך כמר הפאבי כן הסתבינו להכיר להם טובת כדי שלא תתאב מצרי כי גראית בארץ שוב אז יהודי המערך את המנחם בתוך ביתו, וגם זוכר ומאכילו ומשקהו, עורך שולחן לפניו, מכבד אותו, מענה ומנחסיו, כפי שיצא דוחף לו איזה סטפה טובה בכיס, משמח אותו, מרחיב ליבו, מרחיב דעת על אחת כמה וכמה שיש להכיר לו טובה.
וכאן הנקודה של עם ישראל. בנקודה הזאת אתה רואה את הטוב של ביהודי. רק צריך להיזהר כמו שאמרתי מקודם, שבשום אופן לא להירדם בתוך המאה הטוב שיש באדם מצד הנפש בהמית ולהתנחם ממנו. כי זה טוב שהוא לא עבד עליו. זה טוב שקנוי ועומד מעצם היותו יהודי בעינים היהודייה. כמו שהאדם שעמל בתורה בכל הכוח, הוא עמל על דבר לרכוש את הידיעה, את ההשגה. אדם שהתנסה בניסיונות של קדושה למשל, ועמד בהם, אז הוא עמד בניסיונות קשים, והוא השיג אתגר גדול, הוא הצליח. אבל מי שנתון במקומות האלו, צריך לזכור לחדד את הנשמה, את הכוונה הטהורה, את העול מלכות שמיים מתוך בחירה ורצון, ועוד ועוד, ודרך זה להגיע לפעול ישועות בקרב הארץ על ידי התפתחות רוחנית, נפשית, של הנפש האלוקית שלו. ממשיכים הלאה, פתר בלעזר בנו שבסג לילי בכל דחסנים ודרש, ויברך אדוני את בית עובד אדום הגיתי בעבור ארון האלוהים. כשדוד המלך העלה את ארון הברית מקריית יערים בירושלים, מה זה היה מקרה לא נעים ממורזה, פרץ השם, פרץ עוזה וכו'. דוד מאוד נשבר מזה, ואז הניח את ארון האלוקים בבית של עובד אדום הגיתי. עובד אדום היה לוי, ומן השוערים. כמו שכתוב שם, וישב ארון בית אדוני, בית עובד, וישב ארון השם בית עובד אדום הגיתי, שלושה חודשים בברך על רעת את עובד אדום הגיתי, ואת כל ביתו בעבור ארון האלוהים. אז אמרת גמר בעלות דברים, קל וחומר, ומה ארון שלא אכל ולא שתה, אולי צריך להכין את הארון, כי זה עץ, זה דומם, לא שתה, אלא קיבס וריבס לפניו, ניקה את האבק של עד הארון, סידר אותו, חיבד אותו, זכה לשכר כל כך, כל כך גדול, המערך תלמיד חכם בתוך ביתו, מה אכילו, משקה, מעניהו, מנכסיו לחד כמה וכמה. נזכור מה שומע מגדול מאוד. ראיתי לכמה מרבותינו הפוסקים שהביאו כאן לימוד יפה על בית הכנסת. אז מראה אומרת שמיום שחרבת המקדש אין לו לקדוש ברוך הוא לבתי כנסת ובתי מדרשות. והיה להם מקדש מעט לבתי כנסיות ובתי מדרשות. אז התורס עובד אותו מגידי שהיה לוי וכיבד לפני ארון השם, איזה שכר גדול הוא זכה. 8 קלות ילדו לו כל אחת, גם ברצף שישייה. וכל כך הרבה שמחה, וגם אשתו, 9 כפול 6. מילא אוטובוס בשנה, נכדים יפים, קדושי העליון וכולם בריאים, גדולים, חכמים, עשירים, נבונים, והיה מזל עליון. הרבה אלילים זכה. מה זה ארון האלוקים? זה תורה. מה המהות של בית כנסת בית מדרש? זה בית השם, ביתא דרבנן. כובשי השראת שכינה. אדם שזהיר בכל בית המדרש, לנקות את בית המדרש, לסדר את בית המדרש, להחזיר ספרים למקום, לנקות האבק של הסטנדרים, של החלונות, לצחצח בית המדרש, לא כי זה הפרנסה שלו, בגלל כבוד השם ששם. כבוד השם מלא את כל הארץ, איזה שכר זוכה. אומרים על סבא של רשי שהיה מנקה את ארון הקודש ואת בית הכנסת, קומת הדינים עם הזקן שלו, הזקן ארוך עד הרצפה. אמרו לו, ביזית עצמך למען בית השם, אתה תזכה לנכד שיעיר את העולם, הוא זכה לרשי. מי יודע, הוא יכול ללמוד מילה בלי רשי, איך אפשר בלי רשי. אז אתה רואה שמי שזוכה לכבד את בית השם, לאסוף ספרים, לסדר את המקום, לנקות אותו, לפעמים להעביר איזה סמרטוט על הכניסה, על הפרוזדורים, על המקום כולו, ליישר את הספסלים, לנקות את התאים שכאלו, שוכחים לכל דרך ארץ, מקניחים את האף, שוכחים הרמות של טישו, זה חוסר דרך ארץ גדול. אבל מה נעשה? בא משוען בטן קהילה ואוסיף כל הניירות האלו, זה זכות גדולה. סדר את הספרים יפה, מכבד אותם, גם הספרים מלמדים עליו זכות. יש גרא באבן שלמה, אני זוכר לפני כמעט 30 שנה ראינו אותו. כשכאילו לומדים גמרא, פתאום דופקים על הגמרא, פאו, איזה פליק נתנו לגמרא.
כמעט נקרע את הגזרים מהמכות שנותנים. הגמרא עולה למעלה, תובעת אותם. תובעת אותם לדין, מה אתה מזלזל בי? תנהג בכבוד, מה? אתה נהנה ממני, למה אתה מזלזל בי? תביעה גדולה. בחסידות רבי נחמן, עוד בספרים, בין מסימן ב' של חלב ארץ. שיש מי שנוהג זלזול בבגדים, בגדים טובים אותם לפני השם. אסור לזלזל בבגדים. הבגדים זה רק דומה, מה זה? כלום. צריך לכבד אותם בכנסת, בתנדרש, לנחת כמה וכמה. זה... יש כאן מעלה גדולה מאוד. לכן אשר חלקו של מי שזוכה לנהוג כבוד בבית השם. סיום העניין. במדרש רבה נחלקו רבותינו התנאים אודות יהושע בן נון. יהושע בן נון נער להם איש בתוך האוהל. יש אומרים שהיו 6,000 אנשים ראויים להנהיג את עם ישראל לפני יהושע. כלומר אם עושים פריימריס, משה אחד נגיד ואהרון ונגיד אלעזר שתיים וכולי, אז נגיד יהושע מספר 6,000. 5,999 לפניו. דעה נוספת במדרש, 18,000 לפניו. אז איך קפץ יהושע מ-18,000 או 6,000 להיות מספר אחד? אחרי משה, איך זה רע? שהיה מכבד בית כנסת בית מדרש. היה מגיע הראשון מארגן, נשיא האחרון, מסדר, מנקה, מחבס. שהיה משמש לשם שמיים, זאת זכה להניג את עם ישראל. שרתה עליו שכינה. אז גם למדו את הפינה הזאת בפוסקים, גם מהנקודה הזאת. תראה, זה חיבד לפני אהרון, ניקה אבק, זכה למעלות גדולות. מסיים את הגמרא, מהי ברכה שברכו? ומה בירך הקדוש ברוך הוא עובד אותם הגיטים? אמר רב יהודה בר זווידא, זו חמות, אשתו של עובד אדום, קוראים לה חמות, ושמונה קלותיה ילדו כל אחת, שישה, שישה בקרס אחת. תראו, לעובד אדום בנים שמעיה בכור, שם הנביא מונה אותם. פעולותה יש מיני כי ברכו אלוהים. כתיב, כל אלה מבני עובד אדום הם ובניהם ואחיהם יש חיל בכוח לעבודה. 62 לעובד אדום. איך משמונה בנים לעובד אדום 62? אלא תעשה 6 בקרס אחת כפול 8 ילדים, גם אשתו, והוא ואשתו ביחד, סך הכל 62. אז למה זכה לכל כך הרבה זרע קודש ובנים קדושים? בגלל שנהג כבוד בארון השם. אדם שנוהג כבוד בבית כנסת, הלכה כמה וכמה. היום אין לנו ארון השם. ויש היכל הקודש, יש בית כנסת, יש ספרי תורה, יש ספרי קודש. יש בית השם, אדם מזהיר שלא להקל בכבוד בית הכנסת, בית המדרש. זוכה למעלות גדולות. ואני זאת בריתי אותם, אמר אלוהי ברוכי אשר עליך, דבריי ששמתי מפיך, לימוש מפיך, פי זרעך, פי זרע זרעך, אמר אלוהי מעתה ועד עולם. זרעו וזרע זרעו לא זזים מהתורה לעולם. למה? הוא כך הכבוד הגדול שהוא חוקק וגורם לתורה הקדושה. נזכה ונחיה ונראה שטובה ברכה, גאולה שלמה ברחמים, אמן כי נעשה.